שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד ביקורת על אפקט. שמי דניאל והיום אנחנו הולכים לבקר את האפקט הבא. האפקט הזה נקרא יוניברס של רד ג'יינט. מי מכם שלא מכיר את רד ג'יינט, זה חברה מאוד מאוד ותיקה שעובדת הרבה שנים עם אפטר אפקט, ולאחרונה החלה לייצר אפקטים גם לפלטפורמות אחרות. ולדוגמה, יוניברס. יוניברס היא אפקט שלמעשה מאחד כמה אפקטים ישנים של רד ג'יינט וכמובן גם החדשים לכלל הפלטפורמות של העריכה שעורכות באופליין ואונליין, ואחת הפלטפורמות היא גם סוני וגאס. אז יוניברס זה בעצם אפקט שמתרחב ככל שעובר הזמן, קרוב לחודש או חודש וחצי, הם מוסיפים אפקטים נוספים בכל מיני עדכונים ושדרוגים לאפקט עצמו, וגם לאפקטים מהגרסאות הקודמות. עכשיו יצאה גרסה חדשה, 1.3, והיא כוללת 13 אפקטים חדשים, שמתוכם 6 הם חינמים. ניתן להוריד את האפקט הזה בחינם, וניתן גם לקנות אותו עם עוד אפקטים שהם לא חינמים. כמו שאמרתי, 13 אפקטים, ומתוכם 6, זאת אומרת שיש 7 אפקטים שהם בגרסת הפרימיום. השימוש החודשי הוא עולה $10, השימוש השנתי עולה $100, והשימוש לייפטיים לכל החיים $400. אני שייך לקבוצת הבטא של האפקט, מה שאומר שאני בעצם בודק את האפקטים לפני שהם יוצאים לשוק. עדיין לא יצא לי לראות את הגרסה החדשה כי היא טרם פורסמה, אבל כשהיא תפורסם בגרסת הבטא אני אעלה ביקורת כמה שיותר מהר. אבל עכשיו אנחנו מדברים על 1.3. אז היום אני לא אראה לכם את כל ה-13 אפקטים אלא את המובחרים שביניהם, ובואו נתחיל. אז יש לי כאן את הקטע הזה מתרגיל מיזנצנה שאני צילמתי, ואנחנו נעבור אפקט אפקט ונראה בעצם מה הוא עושה. אז האפקט הראשון שאני רוצה לדבר עליו נקרא פינישר, וכמו שמו, פינישר מהמילה פיניש, הוא זה שסוגר את הפוסט של האונליין. אפשר לראות כבר מהשלב הזה עד כמה הוא יעיל. הוא בעצם טיפה מחדד את התמונה, מבדיל את הקונטרסט, את הנקודות השחורות, ומדגיש. ככה זה לפני וככה זה אחרי. אפשר לחזק את הקונטרסט עוד יותר, אקספוזר, החשיפה של האור, תיקון של חשיפה. יש כאן עוד העמקה של צבע, וכמובן דיטלס. ככה זה עם, ככה זה בלי. זה המקורי. אנחנו נשאיר אותו ככה. אז אנחנו כבר יכולים לראות שיפור משמעותי. ככה זה בלי, ככה זה עם. בהחלט עשה לנו עבודת פיניש מאוד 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 טובה. פינישר מומלץ מאוד לעבודה עם DSLRים, גם אפילו עם מצלמות וידאו לחזק את הצבע, ובאמת לתת את הפיניש האחרון לפני התחלת העבודה על התיקוני צבע ועוד אפקטים נוספים שאנחנו מלבישים על הפריים. האפקט הבא הוא גיין 16. גיין 16 הוא בעצם מחזק כל מיני רעשי רקע כאלה. בואו ניתן דוגמה, ניתן לזה קצת לרוץ. גם הקרטוע זה חלק מהעניין. אפשר לשחק עם איזה סוג של גיין אני רוצה. וגם לבדוק את כמות החשיפה. שוב פעם, אם רוצים ליצור רעשי רקע זה בהחלט דבר שהוא מאוד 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 יעיל.
אני לא מצאתי בזה הרבה מאוד שימוש, אבל אני מכיר הרבה מאוד אורחים שבהחלט משתמשים בזה בשביל לתת את האפקט של הרגשה יותר סינמטית, יותר קולנועית. זה אפקט מאוד נחמד שמזכיר טיפה את הסרטים הישנים של הפילם נואר. האמת שעדיין לא יצא לי לנסות לעשות הרבה עם האפקט הזה, גם לא בשלב של הבטא, אבל ראיתי הרבה מאוד דוגמאות שאנשים השתמשו בו. זה בהחלט נותן אווירה מאוד מאוד בלשית כמו בסרטים הישנים. אפשר לשחק כאן עם כמות הם רושמים לזה נואר קונטרסט, כמות הקונטרסט הנוארי, כמה אני רוצה לחדד את הפרטים, עד כמה אני רוצה להמאם אותם, כמות החשיפה של האור פחות, וכמו שידוע לנו בפילם נואר, הכל זה עבודה עם צללים וחושך. עד כמה אני רוצה שזה יהיה צבעוני וכמה פחות. ויש לנו גם עד כמה הלנס שלנו מטושטש, עד כמה באמת רואים ועד כמה פחות רואים. יש לנו כמה אפשרויות, כמה פריסטים. הדבר הבא הוא אפקט שאני יצא לי די להשתמש בו בכמה מהפרויקטים האחרונים, שבעצם מה שהוא עושה זה חשיפת יתר של האור. אז יש כאן כמה בעצם מצבים. מה שיפה באפקט הזה זה שהוא באמת נותן הרגשה מאוד ריאליסטית של חשיפת יתר. יש לנו כאן פליקר שהוא בעצם אחראי על האיבהוב. יש לי כאן גם בכמה צבעים שאני יכול לשנות את הגוון של החשיפה, בהירות, עד כמה זה בהיר. ושוב אני יכול כאן לקבוע את הצבע. בואו ננסה אחד אחר. אז באמת אני מצאתי כמה וכמה שימושים לאפקט הזה, והוא באמת נראה מאוד מאוד אמיתי, ובאמת יכול להופיע בכל פרויקט. זה בעיקר למצבים נניח של בוקר מוקדם, של חשיפת יתר, של זריחה או של שקיעה, ואנחנו יכולים לעשות את זה אפילו טיפה יותר אדום, וגם להדגיש את זה טיפה יותר. ואז זה נותן ממש הרגשה של מוקדם בבוקר, וזה נראה מאוד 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 טוב. האפקט הבא הוא אפקט יותר סטייליסטי, אפקט שנקרא פוטו 2, והוא לא סתם נקרא ככה, הוא נקרא ככה בגלל שהמטרה שלו היא בעצם לעשות מעין אשליה של תמונה, כמו התמונות האלה שיוצאות מהמצלמה מיד. אוקיי, אז יש לנו את זה. החיסרון היחידי שיש באמת לאפקט הזה זה חוסר האפשרות בעצם לראות את הרקע. הייתי מצפה שכאן יהיה איזשהו לחצן בסטינג שנותן את האפשרות הזאת, אבל לצערי אין. עדיין, אם אתם מיומנים, אתם יודעים שאפשר לחתוך, ובהחלט אפשר למצוא פתרונות יצירתיים, אבל אם הייתה את האפשרות הזאת כבר באפקט עצמו, זה היה יכול לחסוך הרבה מאוד זמן לעורך. עדיין זה אפקט מאוד מאוד מרשים, אני השתמשתי בו כבר בכמה פרויקטים שלי, בעיקר בכיוון של הבר בת מצווה ומצגות כאלו ואחרות, פחות בסרטים, אבל אני בהחלט יכול למצוא לזה הרבה מאוד שימושים גם בסרטים עתידיים שלי. זה אפקט שאני מאוד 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 אוהב, זה נקרא שרינק ריי, ושרינק ריי בעצם מאפשר ליצור
כמו שאתם רואים כאן, איזשהו פס אחד של חדות וכל היתר מטושטש. אפילו אם נסתכל כאן על הסטינג, אנחנו נראה שיש כאן בהחלט אפשרויות מאוד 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 פשוטות למשתמש. אז קודם כל הפוקוס, אנחנו רואים שהפוקוס מתחיל מלמטה, מהאמצע, סליחה, ובעצם מתפרס למרכז, ואנחנו יכולים לראות כאן את השוליים, אפשר גם כאן בפנים. כאן זה לאיפה הפוקוס הולך, לאיזה כיוון. הוא יכול לבוא ככה, הוא יכול לבוא ככה, הוא יכול לבוא באלכסון, ככה זה נראה לי די טוב. כאן זה מידת הפוקוס, אנחנו לא רוצים שזה יהיה כל כך ברור שזה נוצר במחשב הפוקוס הזה. ויש לנו כאן עוד את האפשרות לשלוט בצבע. עכשיו זה לא צריך להיות צבעוני צבעוני כזה, כי רואים שזה לא צבע אמיתי, זה יותר נראה כמו ציור. זה צריך להיות בערך דבר כזה, קונטרסטיות. זה כן, זה אפקט סטייל, ואפשר למצוא אותו בכל פרויקט גם כן. אני פחות אוהב להשתמש דווקא בו, אף על פי שבאמת הבלוריות נראית אמיתית. האפקט, אני מצאתי שהוא פחות נוח מאפקטים אחרים, לדוגמה האפקט סלקט בלור של ניו בלו, שהוא הרבה יותר נוח וקל לשימוש מאשר האפקט הזה. עדיין, למי שאין את האפקטים של ניו בלו, זה בהחלט יכול להיות פתרון מאוד יעיל בשביל ליצור איזשהו עומק שדה. בואו נעבור הלאה לעוד כמה וכמה אפקטים. על האפקט הבא כולם דיברו, זה אפקט שנקרא VHS, והמטרה של האפקט היא בעצם ליצור אשליה כאילו הסרט צולם על קלטות. וזה בהחלט נראה כאילו זה צולם על קלטת. יש כאן עוד כל מיני סוגים של VHS, זה גרסת הבטא. אפשר גם שזה יהיה בצורה אורגינלית. אפשר ממש לשחק כאן עם כל הפרמטרים, עם ה-Red Channel, Green Channel, Blue Channel. זה ממש נראה כאילו זה צולם לפני הרבה מאוד זמן. וזה נראה מאוד מאוד אמין. ראיתי כמה אפקטים של VHS, זה באחד מהם שבאמת נראים מעולה. זה גם באמת טוב ליצור את האפקט הזה מדי פעם בפרויקטים, זה נראה ממש טוב, ויצא לי כבר כמה פעמים להשתמש בו, הוא באמת חבל על הזמן. בסך הכל 3.5, מהסיבה שא' יש פה כמה וכמה בעיות, ב' אף על פי שבאמת קיבלנו הרבה מאוד אפקטים לחבילה, יש אפקטים שהם יותר טובים, יש אפקטים שהם פחות טובים, פחות שימושיים, ובסך הכל חבילה די נחמדה. וזהו, אם אהבתם את הסרטון שלי, אני מזמין אתכם לעשות סאבסקרייב ולהתראות בסרטון הבא.